שלום צלמים יקרים וברוכים הבאים שוב לפריק טיווי. הסרט הזה מיועד לכל צלמי התאורה המעשית ולחובבי המפסקים הקטנים, הסטרובס. כי ממש בעוד כמה שניות אני עומד להציג בפניכם מבזק חדש של המותג פרוויז'ן, שיעשה לכולכם חשק לרוץ ולהתחיל לצלם. אני מדבר על ה-CL580, מבזק מקצועי, עוצמתי, חזק ואמין, ובמחיר הנמוך בישראל. נשמע לכם מעניין? גם לי. תצטרפו אליי, הנה מתחילים. נושא הצילום בעזרת מבזקים קטנים, תאורה מעשית, הולך ומתפתח בארץ בעולם, וביחד איתו מגיעים עוד ועוד מוצרים שמשפרים לנו את יכולות הצילום שלנו, והבשורה החדשה ביותר בתחום בישראל היא ללא ספק המבזק החדש מבית המותג פרוויז'ן, ה-CL580. מיד נכיר את המבזק הזה לעומק, אבל בגדול, אחרי שעבדתי איתו, זה מבזק סופר מקצועי, סופר איכותי, חזק, אמין, והמחיר שלו הוא הטוב בישראל. אז כמו שאתם יכולים לראות, זו הקופסה שבה מגיע המבזק, ואנחנו עכשיו פשוט נפתח אותה ונוציא את כל מה שיש בה. יש לי כאן הוראות באנגלית, נחמד. יש לי כאן את הרגלית שעליה יכול לשבת הפלאש כשאנחנו רוצים לצלם אוף קמרה. מגיע בערכה גם מרכך פלסטיק, חשוב מאוד לריכוך הפלאש ולפיזור טוב יותר של האור במידה וצריך. נרתיק נסיעה שגם יגן לנו על המבזק בזמן שאנחנו סוחבים אותו בתיק או לא משתמשים בו. נרתיק שנראה טוב ומרגיש טוב. המבזק עצמו, מכסה הפלסטיק מתלבש בדיוק עליו. הרגלית כאן, זה בעצם מה שיש בערכה. אבל יש משהו שמאוד עושה לי את זה בערכה הזו, וזה דווקא השקעה של ההוראות בעברית. ישבו והכינו עבורנו הוראות מפורטות למבזק הזה בעברית. לא צריך יותר לשבור את השיניים, לא צריך לשבור את הראש. עברית פשוט, קל ונוח. אז זה מה שיש בערכה, בהחלט ערכה מכובדת למבזק סטרוב. ועכשיו בואו נעבור ונראה איך משתמשים במבזק הזה ומה הוא יודע לעשות. אז דבר ראשון, בקדמת המבזק יש לנו כאן את העינית האופטית, סלייב אופטי. העינית הזו בעצם בעזרתה אני יכול לקבל הבזקה ממבזקים אחרים, ממבזק ראשי או ממבזק המאסטר שלי, והמבזק הסיל 580 פשוט יגיב להבזקה, מה שאומר שהדבר הזה יודע להיות סלייב לכל מבזק ראשי, אפילו בלי משדר או מקלט. הוא יודע לקבל את הסימן שלו להבזקה דרך הסלייב האופטי. מתחת לסלייב האופטי יש לנו כאן את המקום הזה בכדי להכניס שקע של בטרי פק. זאת אומרת שאם אנחנו רוצים לעבוד עם איזשהו בטרי פק שיחזק לנו את הכוח של המבזק, את זמן הטעינה שלו, יותר עבודה ליותר זמן, זה החיבור. יש חיבור שמיועד לניקון ויש חיבור שמיועד לקנון, כל אחד בהתאם למה שהוא צריך. בצד המבזק יש לנו כמובן את החיבור לכבל סינק. בגב המבזק, בגב ה-CL580, אנחנו יכולים לראות את כל כפתורי השליטה, ובואו נתחיל. יש לנו את כפתור ה-on-off שבלחיצה ארוכה מדליק או מחבא את המבזק. יש לנו את הכפתור הזה שהוא גם מספק לנו תאורה. אותו כפתור on-off מספק גם הדלקה וחיבוי וגם תאורה, או לכבות את התאורה שאנחנו רוצים. בצד שמאל הכפתור הגלילה הוא בעצם איזשהו כפתור שליטה. כשאנחנו רוצים לשנות פה פרמטרים, אנחנו נשתמש בכפתור הזה, תכף תראו. יש לנו כמובן את כפתור הפיילוט, שזה כפתור שעליו לוחצים בכדי לתת איזשהו הבזקה מקדימה, לראות שהכל עובד. בצד שמאל יש לנו את בורר המצבים, כפתור המוד, שמעביר אותנו בין מצבי המבזק, שתכף נדבר עליהם. יש לנו כאן את הכפתור שיודע לכבות או להדליק את ההתראה הקולית של המבזק, אני יכול לכבות או להדליק אותה. הכפתור הזה מעביר אותנו למצב מהבהב, זאת אומרת לא חשוב באיזה פונקציה אנחנו נמצאים, כשאנחנו לוחצים על הכפתור הזה
אנחנו נוכל בעזרת הגלגלת, גלגלת השליטה, לכוון את הפלש לפרמטרים שלנו, והכפתור האחרון הוא כפתור הזום. דרך הכפתור הזה, כפתור הזום וגלגל השליטה, נוכל להחליט לאיזה רוחב או באיזה פיזור האור שלנו יצא מהמבזק. תכף אנחנו ניכנס לפרטים הטכניים, אבל זה מה שהכפתורים עושים, אלו בעצם כל הכפתורים של המבזק. ל-CN580 של ProVision יש 4 מצבי פעולה להתאמה מושלמת לכל סגנון עבודה. נתחיל במצב הראשון, המצב הידני, המנואל. זה מצב הפעלה ידני לגמרי. במצב הזה אנחנו שולטים בעוצמה ובזווית ההערה של המבזק, איך שאנחנו רוצים, בהתאם לסיטואציה שאנחנו מצלמים. אפשר לקבוע את עוצמת המבזק מעוצמה מלאה של 1 חלקי 1 ועד עוצמה הקטנה ביותר של 1 חלקי 128. את זווית ההערה של המבזק אנחנו יכולים לכוון על פי אורכי מוקד של מ-18 מעלות ועד 180 מעלות. זה אומר שאנחנו יכולים עם המבזק לצלם, לפזר את האור בעצם בזווית מאוד רחבה או מאוד מאוד צרה וממוקדת, מה שנותן לנו בסך הכל עוד שליטה בפריים שלנו, עוד שליטה בתמונה, וזה מה שאנחנו מחפשים עם המבזק. מצב העבודה השני שלו הוא מצב שנקרא S1. במצב הזה המבזק יופעל אוטומטית ברגע שיזהה הבזקה ממבזק ראשי או מבזק שקבענו אותו כמאסטר. מצב העבודה הבא הוא מצב S2. ישנם מבזקים שכשעובדים איתם במצב TTL מבזיקים הבזקה מקדימה, פריפלש, לפני הבזקה הראשית בעצם. לפני שהוא מבזיק ופותח את הטריס לחשיפת התמונה, המבזק נותן עוד הבזקה למדידת האור. במצב כזה, מבזק שעובד כסלייב יכול להתבלבל ולהבזיק כבר בתגובה לפריפלש, ואז בעצם ייווצר לנו מצב שהמבזקים לא מסונכרנים. מצב ה-S2 נועד בכדי להתגבר על הבעיה הזו. במצב הזה, המבזק שלנו בעצם מתעלם מההבזקה המקדימה ויבזיק רק ביחד עם ההבזקה הראשית בזמן פתיחת הטריס של המצלמה. בצורה הזו אנחנו נקבל חשיפה מדויקת וסנכון מלא בין כל מערכת המבזקים שלנו, בדיוק כמו שאנחנו מצפים ממבזק ברמה הזו. מצב העבודה האחרון הוא מצב מולטי. במצב הזה המבזק יכול להבזיק מספר הבזקות רצופות בתדירות ובמספר שאנחנו נקבע לו. בדרך כלל עובדים עם האופציה הזאת בצילום במהירות נמוכות. אז כמו שאתם יכולים לראות עד עכשיו, המבזק הזה, ה-CN580 של ProVision, מספק את כל מה שאנחנו יכולים לצפות ממנו, והוא בהחלט עונה לציפייה שלי למבזק שלא עובד ב-TTL, מבזק ידני לתאורה מעשית. המבזק הזה עובד כמו רוב המבזקים על 4 סוללות AA, המשקל העצמי שלו ללא סוללות הוא 340 גרם, והוא יודע לעשות בין 100-1500 הבזקות עם סוללות מלאות, תלוי כמובן בעוצמה שבה אנחנו משתמשים. אז זהו חברים, זה ה-CL580 של חברת ProVision, מבזק מעולה, חזק, איכותי, פשוט, קל להפעלה, שייתן לכם פתרון מקצועי וזול, ואין ספק שכל צלם שעובד עם תאורה מעשית צריך מבזק הזה, צריך את המבזק הזה איתו בתיק הצילום, ואני באופן אישי ממליץ עליו בחום. כמו לכל המוצרים של פוטופרי, גם ל-CL580 יש אחריות מקיפה לשנה ובית חם של חברת פוטופריק. CL580 של חברת ProVision, עוד צעד גדול מאוד לעולם התאורה המעשית בישראל. המחיר, כמו שאמרתי, תבדקו, הנמוך בישראל בשביל פלש ברמה הזו. ניפגש בסרטים הבאים. עד אז חברים, כרגיל, רק טוב.